קם, חיבק אותו, נשק לו את הרגליים ואת הידיים, כמו שנוהגים ישראל לעשות להורים. מה שפה, בישראל 21 הנאורים, לא מלמדים, מלבד לשנוא את התורה ואת ההלכה, שבה כתוב מה זה כיבוד הורים. טומטמים אותם הורים, ששולחים ילדים לבית הספר, כאלה חילוניים, שבסוף הילדים שלך בועטים בך, כי זה מה שמלמדים אותם, לבעוט בהורים ולא ללמוד כיבוד הורים, כי זה הדתה. מה לעשות? אלה לצערי אלה שהולכים לבחור בעוד ימים ספורים, בגויים ביתנו, או בנגמר המרץ, או באין תקווה, או בעבודה בעיניים, או בהן עתיד, או בכל כאלה שרצים ורמסים. שרי שהם רשאים ירכיב אותם עוד הלילה, אמן.